שחר, ברכות שעה בחורה. תודה רבה, שמח לכבוש, שמח לעזור לקבוצה שלי, ואני יותר שמח שאמרנו על שער נקי, והתקרבנו לתואר עוד צעד קדימה, ונקווה לעשות את העבודה שבוע הבא ולהבטיח את זה סופית. מיד על הלב, אחרי שכבשת, קיווית שזה שער אליפות גם? תשמע, להיות לנצח 1-0 זה נורא קשה, זה נורא, אתה יודע, על הגבול, זה תמיד אפשר שים גול גם דקה 94-5, אז אני מעדיף שיהיה יותר מפרש של גול אחד, ושמחתי לעזור. אנחנו מסתכלים על המשחק ביום שבת בתור משהו שאנחנו חייבים את זה בשביל האוהדים שלנו, כי זה יהיה משמח לחגוג גם בבלומפילד בתל אביב, ואני יודע שהאוהדים לא היו איתנו ביציע, אבל הם יתמכו בנו מהבית, ונקווה לעשות את זה בדרבי, באמת, זה יהיה מרגש. אבל עוד פעם, אנחנו צריכים להתאושש, ולעשות את העבודה שלנו, את מה שהמאמן יבקש מאיתנו מבחינה טקטית, ונקווה באמת לחזור עם הנקודות. אני יכול להגיד לך באמת, יש פה אנשים מיוחדים, שחקנים עם אופי מיוחד. באמת, אני חושב באופן אישי שאין פה איזה כוכב שהוא מעל הקבוצה. אנחנו בתור קבוצה מאוד מאוד מגובשים ומאוד ביחד וכל הזמן מאוד עדים. גם אלה שלא שיחקו ואני אחד מאלה שעד עכשיו לא שיחקתי ולא פתחתי כל המשחקים, אבל תמיד תמכתי בחברים שלי, והיום הם תמכו בי וראית את השמחה שלהם. ואנחנו קבוצה מאוד מאוד מאוחדת ומאוד מגובשת. ומקווה לעשות את העבודה עוד פעם.